אתה לא יודע מי אתה. אתה לא יודע איפה אתה חי. גדלתי בלבנון. למדתי שייך, למדתי אסלאם, סיימתי את כל הקוראן. כל הקוראן של המוסלמים אני זוכר אותו בעל פה. גייסתי לחיזבאללה בגיל 24. 15 שנים שירתתי בחיזבאללה והתחלתי לעבוד למען עם ישראל. הצלתי הרבה יהודים, הרבה חיילים, ביטלתי הרבה פיגועים, עשיתי המון למען המדינה. תפסו אותי וחשדו בי ורצו להוציא אותי להורג. דורך את הרובה, שם בראש שלי, לוחץ, הכדור לא יצא לו. דורך עוד פעם שנייה תיק, הכדור לא יצא לו. מערים את הרובה באוויר. מוריד את הרובה עליי, הרובה עוצר. פה הבנתי וידעתי יש בורא לעולם. לשכנע בן אדם להיות יהודי לא צריך. מתוך הקוראן אני נהייתי יהודי. כל העולם יודע. זה את העם הנבחר, זה את האור. זה העולם נבנה ועומד בזכותם של בני ישראל שהקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים.